אירוע מאוד משמח, אירוע שחיכיתי לו איזושהי תקופת זמן. מה בדיוק אמורים להגיד בדברי פתיחה? אני מניח שלא את מה שנטע אמרה מצד אחד, ולא את מה שהפנליסטים יגידו מצד שני. אני אגיד שני דברים עיקריים, אני חושב. אני מכיר את אורית, עכשיו לנסות גם להסתכל אלייך תוך כדי. אני מכיר את אורית המון שנים, ואני עוקב אחרייך, אחרי המחקר שלך, אחרי ההתפתחות שלך, אחרי הפרסומים שלך. ואני מאוד מפיק מזה המון תועלת. אני קורא את הדברים כשהם יוצאים, אני משתמש בהם לצרכי הוראה, אני משתמש בהם אחרי זה במחקר. ושני דברים מבין כל התרומות החשובות שלך, שני דברים מדברים אליי במיוחד, אולי בגלל המיקום שלי. אחד, הגשר שאת בונה בין ההיסטוריונים, שאפשר לקרוא להם הרגילים או הכללים, לבין ההיסטוריונים המשפטיים. יש שם מבוא גשר בין, אני חושב, הפקולטה למדעי הרוח לבין הפקולטה למשפטים, וגם באמצעות פורומים שקיימת לאורך השנים, שבאמת מנסה להפגיש את הקבוצות השונות, גם בזה שקהלי היד שאת כותבת עבורם הם משני הכיוונים. ועוד כל מיני מהלכים שאת עושה, אני חושב, מאוד חשובים בפריצת הגדרות בין הפקולטות ובין הדיסציפלינות, ואני חושב, מהוות דוגמה גם לנו כישראל משפטים בצד של הפקולטה למשפטים. חלקנו הגענו לצערנו לפקולטה למשפטים רק כי לא היו תקנים בהיסטוריה. זה אותה האמת לפחות לגביי. כן. היום זה too late, הייתם צריכים לסדר את זה לפני 20 שנה, הייתי מתלהב מאוד. כל הדוקטורט אמרו לי שלא היו תקנים, ובאמת לא היו תקנים. ואורית יודעת את זה טוב מאוד על בשרה, אני חושב. אז הדבר הראשון זה הקשרים האלה שיש בהם המון ערך, והדבר השני, אני חושב, גם בגלל הקשרים האלה וגם בגלל נראה מי שאת והרקע האינטלקטואלי שלך, את גם קצת שוברת את המחיצות בין ההיסטוריה הישראלית להיסטוריה הכללית בפקולטה למדעי הרוח. זאת אומרת, את מביאה לתוך חקר ההיסטוריה הישראלית גישות חדשות שבאופן מסורתי הן פחות נפוצות בהיסטוריה הישראלית. ההיסטוריה הישראלית עסקה הרבה מאוד בהיסטוריה פוליטית, היסטוריה צבאית, היסטוריה של רעיונות, רעיונות ציונים בעיקר ודברים נוספים. יש עוד כמה אנשים, אם אבי מתלחש ואומר גם אני, אז... לא עסקו בהיסטוריה צבאית בכלל. כן, עסקו בצורה מסוימת אולי, אבל... לא עסקו בסוגים חדשים של היסטוריה צבאית, אני חושב. אז אחד הדברים שרואים אצלך, ומאוד מעניין, זה שהמתודולוגיה שלך והמקורות שלך והמסגרת התיאורטית שאת מתכתבת איתה ומושפעת ממנה, הן מסגרות שנפוצות יותר בכתיבת היסטוריה, הייתי אומר, גם במקומות אחרים בעולם, בעיקר באירופה, קצת בארצות הברית, וגם בחוגים להיסטוריה כללית. ואני רוצה להאמין שחלק מהדבר הזה גם זלג אלינו, היסטוריונים המשפטיים בפקולטה למשפטים. שאולי אנחנו קצת פחות מושפעים מהחלוקה הדיכוטומית בפקולטה למדעי הרוח בין היסטוריה ישראלית להיסטוריה של חלקים אחרים בעולם. אצלנו בפקולטה עוסקים באותן מסגרות, גם בזה וגם בזה, יש לנו דוקטורנטים גם לזה וגם בזה. היום הייתה לנו סדנה על היסטוריה אמריקאית, אבל יהיו לנו גם סדנאות עם אחרים על היסטוריה ישראלית. אז אני חושב שאנחנו מפיקים תועלת מהתרומות המתודולוגיות והתיאורטיות שלך, ובמובן הזה יש לך קול שהוא קול ייחודי ותפקיד שהוא מאוד ייחודי ומאוד חשוב בבניית קשרים, על זה אני רוצה להודות לך. וזהו, מבחינתי תודה רבה, נשאר לפעמים.